שלום וברוכים הבאים. היום אני רוצה לדבר על איך פותרים נכון מבחן בהיסטוריה. המבחן בהיסטוריה, או שאולי צריך לקרוא לזה המבחן בהיסטריה, הוא אחד המבחנים הכי מלחיצים. גם בגלל כמות החומר וגם בגלל שצריך לכתוב יחסית הרבה בכל תשובה. מה שאני רוצה לעשות היום, אני רוצה לתת לכם 3 טיפים שיקלו עליכם בפתירת המבחן, וגם ככה תוכלו לקבל את מירב הנקודות במבחן. הטיפ הראשון שלי לכם הוא שאתם חייבים לקרוא את המבחן בהיסטוריה מההתחלה עד הסוף. זה נשמע אולי כמו בזבוז זמן נוראי, אבל זהו שזה ממש לא. בהיסטוריה חובה לענות על 2 שאלות מקור. מה שאומר שאם אתם עונים לפי סדר המבחן ולא בחרתם את השאלות מקור בפרקים הראשונים, אתם תיתקעו איתם בפרקים האחרונים, ואולי ככה אתם תיתקעו בשאלות שאתם בכלל לא יודעים. מה שאתם עושים, אתם קוראים את המבחן, בוחרים מראש את 4 או 5 השאלות שאתם צריכים לענות עליהן, תלוי בשאלון שאתם ניגשים אליו, ורק אז יושבים ומתחילים לפתור את השאלות. הטיפ השני שלי לכם הוא לקרוא היטב את השאלות. הרבה פעמים אתם רואים שאלה שמנוסחת קצת בצורה מזוהה, ואתם נלחצים ואתם מפספסים בעצם שאלה מאוד קלה. מה לדוגמה? לדוגמה הרבה פעמים בבגרות משתמשים בביטויים סיכונים וסיכויים. ואם הייתם שנייה נושמים בשקט, הייתם מבינים שסיכון זה משהו מסוכן ולכן מדובר על חסרונות, וסיכויים זה משהו חיובי ולכן מדובר על יתרונות. שאלה נוספת בבגרות שהיא מאוד פשוטה ומאוד מלחיצה תלמידים זה שאלות הבעת עמדה. בעצם מה עושים בשאלות כאלה? מציגים לכם איזושהי עמדה. יש הטוענים שככה וככה, ויש הטוענים אחרת. הביעו את עמדתכם בהתבסס על נתונים היסטוריים. מה בעצם שואלים אתכם? נכון שזה נראה קצת מלחיץ, אבל השאלה על כלום. זו שאלה שמדברת על הבעת בעד או נגד אחד הצדדים. כלומר, אתם אומרים, אנחנו מסכימים לזה או לא מסכימים לזה. עכשיו טיפ קטן, אף אחד לא מעניין אותו דעתכם האמיתית, מעניין אותם שהנימוקים ההיסטוריים שלכם נכונים. לכן, אם אתם קוראים טוב את השאלות ומנסים קצת להיכנס לראש של משרד החינוך ולהבין איך השאלות בנויות, הרבה פעמים השאלות יותר פשוטות ממה שאתם חושבים, כי המטרה היא לא להכשיל אתכם. הטיפ האחרון שלי אליכם להיום הוא לענות בנקודות על כל השאלות שבחרתם, עוד לפני שאתם מתחילים לענות תשובות מלאות. אחרי שבחרתם את השאלות ואתם יודעים על מה אתם רוצים לענות, מה שאתם צריכים לעשות זה לקחת רבע שעה או 20 דקות מתחילת המבחן ולכתוב בנקודות את התשובות ליד השאלות. ככה, גם החומר שבאתם איתו מהבית תראי לכם בראש, גם התשובה שלכם תצא מסודרת, וגם אם פתאום באמצע המבחן נזכרתם שיש חומר שלא רשמתם בתשובה ואתם רוצים להכניס, אתם יכולים לעשות את זה ועדיין יהיה לכם זמן. ככה, גם תחסכו המון זמן במבחן וגם הכתיבת תשובה שלכם תלך לכם הרבה יותר בקלות. עד כאן הטיפים שלי להיום. אם אהבתם ואתם רוצים לשמוע עוד, אתם מוזמנים להיכנס או לערוץ היוטיוב שלי או לעמוד הפייסבוק ולקבל טיפים נוספים. תודה רבה ולהתראות!